ג'חנון שחום ויותר בריא על בסיס של שמן, גם אתם תוכלו להכין. תוסיפו ביצים קשות, חוג, טחינה, סלט ירקות, מטבוחה ומה שאתם אוהבים, ויש לכם ג'חנון מאוד טעים ויותר בריא. לבצק של הג'חנון, אז כך, אני לוקחת קמח, קילו של קמח. אני ניפיתי אותו, כן? קמח לבן רגיל. לזה אני מוסיפה מלח, כף שטוחה של מלח או כף וחצי לפי הטעם, אבקת אפייה, שקית שלמה, סוכר חום, ארבע כפות, מי שאוהב יותר מתוק שיוסיף עוד שתי כפיות של סוכר חום, סילן או דבש, יש לי פה טבעי אז אתם תשימו מה שאתם רוצים, שתי כפות, זה גם נותן צבע חום יפה, גם משכים את זה בתנור. אפשר במקום הסילן לשים דבש. זהו, כעת אנחנו נפעיל את המיקסר, ותוך כדי זה אני אוסיף מים לפי הצורך. אני לוקחת בכוס כזאת אני אשים, אז כמה שייכנס לבצק רך ויכול להיות טיפה דביק. בינתיים כוס אחת, עוד כוס, אני רואה שאני צריכה עוד מים, זה כבר כוס שלישית, אני אוסיף עוד חצי כוס בינתיים, עוד חצי כוס של מים, אז בינתיים זה משהו כמו 3.5 כוסות מים לפי הצורך כמובן. הבצק שלי הוא די
גמיש, אבל הוא עדיין יבש וטיפה קשה. אני עוד טיפה מים אני אוסיף, אני רוצה קצת יותר דליל. אז עוד שליש כוס בינתיים, אז ביחד יש לנו 3 3/4 כוסות של מים. זה תלוי בקמח, בלחות שיש, אז ככה זה משתנה מקמח לקמח, מסוג לסוג, ולכן ההוספה של המים היא לפי העין, לפי הצורך, וזה לא מדויק, כי פשוט כל קמח דרוש את התוספת שלו, אז לכן אתם תכינו לפי מה שדרוש. אז ככה, אז עכשיו הבצק שלי הוא די רטוב וטוב. אני לשה אותו ככה בסביבות 5-6-7 דקות עד שהוא חלק, ואחר כך אני אתן לו מנוחה של חצי שעה, ואז אני אחלק אותו לכדורים. כמובן שמסביב לקערת המיקסר יש ככה את הסילן והדבש והסוכר, הסילן והסוכר לא הדבש, מי שרוצה שיחליף בדבש, אז לגרד עם מרית ולהמשיך ככה לתת לבצק ללוש עד שהוא גמיש וחלק. בינתיים זהו. לאחר כ-5 דקות של אישה הבצק שלי נאסף לי, ככה הוא נאסף לכדור אבל רך, ככה אני רוצה אותו. מה שאני עושה עכשיו, פשוט מורידה אותו למשטח עבודה מקומח או לנייר, מה שיש לכם. הוא דביק, אז לא להיבהל, ככה זה צריך להיות. זה הבצק שלי. להוריד את כל השאריות, לא להשאיר שום דבר בתוך הקערה. זהו, פשוט המשטח מקומח, אז ככה לא ידבק לכם ליד. אני יוצרת מין כדור. קצת קמח מתחת, טיפה. ועכשיו מה שאני עושה, לוקחת שמן קנולה. וככה מסביב, אפשר קצת, גם קצת מלמטה, זהו. אני מכסה או עם מגבת או עם נייר אפייה, משהו מנוחה של עד חצי שעה, 20 דקות חצי שעה, ואחר כך אני אחלק אותו לכדורים. לאחר שהבצק שלי נח כחצי שעה, אני עכשיו רוצה לחתוך אותו לכדורים משהו כמו 100 גרם, אז אני אראה לכם מה זה 100 גרם, אני אשקול. זה קצת יותר מ-100 גרם. משהו כמו זה. פחות או יותר. זה הכדור שלנו. משהו כמו, אני משארת כדור טניס. בערך. אני מעגלת לכדורים. ככה אני חותכת את כל הבצק שלי. זה לא מדע מדויק, בערך.
טיפה. ככה אני יוצרת מכל הבצק שלי כדורים, ומה שאני עושה, אני לוקחת תבנית או צלחת הגשה, מה שיש לכם. אני טיפה שמה שמן קנולה, אני משמנת את התבנית ומניחה את הכדורים שלי בפנים אחד ליד השני. וכשסיימתי עם הכדורים, אני פשוט לוקחת את השמן קנולה וככה מזלפת עליהם ונותנת להם ככה לנוח עם השמן הקנולה שלי משהו כמו חצי שעה, אפשר שעה, או אפשר גם להכין מראש יום ולשים במקרר. אז זה בינתיים, אני תכף אסיים ואני אראה לכם. סיימתי להכין את כל כדורי הבצק, אז כך, יש לי את השמן קנולה, גם עליהם אני אשפוך קצת מלמעלה. אני מעשה אותם. וזהו, אני מכסה. או עם מגבת, או עם נייר, או עם ניילון נצמד, מה שיש לכם. אני אשתמש בנייר שלי שאני קודם השתמשתי בו והנחתי את הבצק. זהו, ככה מניחים לעוד איזה כחצי שעה, או למשך כל הלילה. אז בינתיים עוד משהו כמו חצי שעה, אני אבוא ואני אפתח אותם, אני אראה לכם איך פותחים את הג'חנונים. הבצקים שהכנתי, ככה נחו להם, חלקם כבר הכנתי לעבד. אז ככה אני מניחה על שולחן העבודה, ועכשיו מה שאני רוצה זה לפתוח דק את הבצק, קצת השמן פה מהבצק, פיזרתי אותו, לא צריך עוד שמן. ניתן לעזר עם הארוך. עכשיו, במקרה והבצק שלכם נקרא, לא נורא, מקפלים את הקרע כלפי פנים בגלגול. הבצק צריך להיות מאוד דק, כמו נייר. בעצם השולחן או משטח העבודה שלי מסיליקון ככה אמור לבצבץ מלמטה, עד כדי כך הוא צריך להיות שקוף. עכשיו מה שאני עושה, לוקחת שמן קנולה ככף ואני ככה מורחת על הבצק, ותוך כדי זה אני יכולה גם קצת למתוח את הבצק עוד יותר. מי שלא רוצה שמן, שימרח במקום השמן מרגרינה רכה. עכשיו כלפי הקיפול, אני לוקח את השליש, מקפלת כלפי החצי, ואת השליש הנותר אני מקפלת על הבצק בצורה הזו. עכשיו נוצר לי מין מלבן ארוך. אני לוקחת עוד ככפית של שמן קנולה ומורחת על כל העלה. עכשיו ניתן לפתוח אותו ככה דק ולהעריך אותו.
עכשיו אני אתחיל במלאכת הגלגול. הבצק שלי ארוך מדי, אז אני פשוט מתחילה לגלגל ולמשוך תוך כדי. חייבים למשוך כדי שהוא יצא דק, שהעלים יהיו יותר דקים. תוך כדי אני מושכת, מקווה שאתם רואים. בצורה הזאת זהו, ויש לנו ג'חנון מאוד טעים. ככה יוצרים את כל הג'חנונים, ולאחר מכן מניחים בסיר ואופים. ואני רוצה להראות לכם איך אופים את הג'חנונים. אז פשוט יש לי סיר לג'חנון, זה סיר כזה עם מכסה. אם עושים כמות גדולה יש סירים בקוטר של יותר גדול, יש כל מיני גדלים לקובנה, זה סיר שגם מתאים לקובנה, מה שאתם רוצים. מניחים פרוסות לחם בתחתית, זה במקרה והתחתית נשרפת שהג'חנון לא ילך לאיבוד. אני אוהבת גם לשים לרפד מסביב על כל מקרה שלא יבוא, שזה יישאר לי ככה, ישמור לי על הג'חנון שלא יחרף יותר מדי. אוקיי, זה הריפוד שלי בצורה הזאת. לא נורא אם נפל, אפשר לסדר. עכשיו אני לוקחת יעקייה ככה לפקשק, ועכשיו מה שקורה איתו הוא יותר גמיש בגלל הפקשוק. זהו, עכשיו אני שמה פנימה את הג'חנונים שלי שהכנתי. ניתן גם להכניס אותם למקפיא לפני הקפאה ולשמור אותם ולאפות אותם מתי שאתם רוצים. יש לכם כ-12-13 ג'חנונים, אז את הג'חנון ככה לשים. אם לא נכנס ישר גם לעגל זה בסדר. עכשיו בין אחד לאחד אני אשים עוד נייר אפייה. בין שכבה לשכבה. כי אני לא רוצה שהכל ידבק לי. סיימתי כך לסדר את כל הג'חנונים. זה ג'חנונים על בסיס של שמן, לא לשכוח שהמקורי זה על בסיס מרגרינה, ופה אנחנו הולכים לעשות משהו שהוא קצת יותר בריא. אז ככה או תרסיס שמן או שמן קנולה, ככה למרוח את הדף נייר כאן שמבצבץ לנו מעל, ואני סוגרת על הג'חנונים. עכשיו את אלה שקצת בולטים להוציא כדי שאנחנו נוכל לסגור את המכסה. לאחר שחתכתי את עודף הנייר, הכנסתי את השאר פנימה, ככה קיפלתי. אני לוקחת את המכסה של הסיר שלנו, אני מכסה. מחממת תנור ל-180 מעלות, ואופה משהו כמו שעה.
לאחר מכן אני מנמיכה את האש לאש של 100-120 מעלות והופעה כ-4-5 שעות עד שהג'חנון שחום ויפה. ניתן כמובן ככה לאפות כל הלילה על פלטה של שבת או על תנור. אז זה הג'חנון בגרסה יותר בריאה שלנו. לאחר שעה של 180 מעלות הג'חנון כבר יותר שחום ויפה. עכשיו אני מנמיכה את האש ל-100-120 מעלות ואני ממשיכה להפייה של משהו כמו 4-5 שעות. אפשר לאחר שעה של 180 מעלות במשך שעה פשוט לשים אחר כך לבישול על הפלטה או על פלטה של שבת. אז עכשיו אנחנו נמשיך באפייה לעוד כמה שעות ויהיה לנו ג'חנון מאוד טעים.